טיול למדבר. אנחנו יוצאים לטיול מדבר 3 ימים. 3 ימים נשום במדבר. אז הכל? כן. בוא נצא! יאללה! אנחנו יוצאים לכיוון תחנת רכבת. שם אנחנו נוסעים מאודו בלום לעמק קסום. זו התחנה הראשונה. ניסה. אין ספור שבילים. שלום, מה אתם רוצים לעזור? אנחנו צריכים להגיע למדבר. אנחנו ברכבת ישראל, אנחנו ברכבת מייקה, אבל אנחנו צריכים להגיע עד לעמק, עד לדימונה, אנחנו נעשות. יש רכבת? יש. בוא ניסע עליו. ולא להיבלה. בוא ניסע. רושם בתוך יומן מסע. נסענו עד שנוסעים לידי המייקרף המוגנים נן לרדת בתחנה הבאה. נן תרד בתחנה הבאה. غسل وشي من بكير بفرش اسناني وانا صغير حتى احفظها لما اكبر اتصور ما تومرين الساعة 9 احنا كبار بعمك القسوم الساعة 9 احنا كبار بعمك القسوم אז רק שעתיים נגיע למדבר. אז בוא נחפש. שלום לכם, אתם עושים מהמדבר? כן. אני מגיע עד למעיין, יש לנו נגד נסיעה. אז בואו ניקח אתכם במונית. יאללה, קדימה, בואו ניסע. עברתי לידך ברחוב ממש כמו הרוח. הכל זמני זו רק תקופה, בזה אני בטוח. היום חוץ מעלינו. הנה, הגענו. מה אתם אומרים? שעשר אנחנו במעיין. מעיין, יש לי רעיון. בוא נלך ברגל למדבר. Quitte à revenir mégalo, viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez. Yo. עוד דקה אנחנו מגיעים למדבר. עברנו את המדבר ואת המסגן. ועכשיו אנחנו תראה הנחל. תראה את הנהר בנחל. אתם יכולים להכיס... תכף אנחנו עולים לטיר סקרים. תכף אנחנו עולים לעמק... למדבר הערבה, מייקראף. הגענו! בואו! ברוכים הבאים למדבר. וואו. איזה כיף שיופי, אפשר לשתות ולהשתכשך במים. תל
תל אביב לפני חצות, תרוח לא רוצה לנשור, ועל החוט לא מרפא אותי חונקת, בבית קפה בין השכונות עוד לא קיבלו את האורות, על כיסא ישן לוודאי יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשת לסגת, ורוח באה מן הים, היא משליחה מבט קטן, אותי מזמינה לש... הגענו לנמל של המדבר, נמל ערבה. אנחנו נמצאים בנמל ערבה. אנחנו ניקח סירה, הנה יופי, ניקח סירה ואנחנו נשוט בה. אנחנו רואים את הכלס של העכביש. אנחנו הולכים במים, ככה הולכים, באמצע המדבר שותים מים ומשתכשכים ו... מתכשכים ואוכלים. הנה המערה. אנחנו... תכניס אותנו מייקראפ, יאי, ממש, ממש נפילה זה. אם אתם רוצים, אתם יכולים... נגיעים פה, מגיעים למערה, שחצבו אותה. נו, אבל היה בגובה שרק שילדים מקטעים אליה, אנחנו לא הצלחנו להיכנס, לחצות את כל המנהרה. לא המנהרה עדיין, אני מוכן לשמור אותה. אנחנו עונים ליער. אנחנו במדבר, אפשר לשמוע מוזיקה. פפודה, פפודה נהודה, תחודה נבודה, דפודה, דפודה, דפודה נבודה, דפודה, דפודה, דפודה ופודה, דפודה דפודה, פודה דפודה. טוב, עכשיו הולכים לבית מלון ונשון פה, ומחר הולכים לפארק הראשון של המים, של המדבר. אנחנו נוסעים לפארק, למשימה הראשונה של המדבר מייקראפט. אחרי 6 שעות. גוד מורנינג מייקראפט. אנחנו ביום השני של המסע. אנחנו הולכים לפארק הראשון של של המדבר. הנה, הגענו לפארק הראשון, הכנסנו לכניסה, ואנחנו הולכים בתוך הפארק. אנחנו מתחילים לעלות בהר. יש פה עץ פה. אנחנו מתחילים לרדת בזהירות,
אנחנו עולים ליער החורש. פה עלייה למדבר אוצביץ. מערה אוצביץ. מתחילים לרדת בהר ואז נתחיל לעלות. נתחילים לטייל. מתחילים, אנחנו רואים את ההר, אנחנו מגיעים ליער אוסביץ'. רואים את העץ, העץ ושחור, החום, לא בשחור, כי אין לו חום כרגע. אין לו חום כרגע, אנחנו לא, אנחנו לא מתקרבים אליה, רק נסתכל. אם אני יכול, הנה, אני יכול להסתכל מה שאני רוצה. אבל אני משתדל, משתדלים לא להסתכל בשמיים. איזה יופי מייקראפט, מעולה. מעולה. יופי מייקראפט, אנחנו מעולה. אנחנו הולכים למערה. מי שמפחד בירדת במדרגות, מי שמפחד, תכתובו לי בגובות ואיזה מדרגות הם אוהבים. עזוב, אנחנו טוב, נראה לי שאתם רוצים איך אני יכול לרדת במדרגות, תרשמו בגובות איזה מדרגות הכי אהבתם. אנחנו הולכים לסוף סוף למערה. אנחנו משתדלים בזהירות ולא אנחנו נעוברים למים בזהירות עם בלי עתים. הולכים למערת אושוויץ. הנה הגענו לאחד המערות היפים שלנו. זה מערה ראשונה. אנחנו מתעלים. בסוף לא נכנסנו למערות בגלל הקריפרים שמתפוצצים עליי ורוצים למות בכל רגע, אז אני חייב לחזור להתחלה. אז אנחנו ממשיכים, אנחנו לא הולכים למערה, אנחנו הולכים מעל המערה. מתקלים רק ביערות. איזה יער יפה! תזהרו את הפעם האחרונה, לא מסתכלים בשמיים. איזה יער יפה מקושט. איזה יופי. צבעים יפים יפים. צבעים יפים. יש עצים, אפשר לטפס ולקפוץ. הנה. הנה, הופ. הנה ספר, בוא נקרא ספר. אנחנו מסתכלים את העצים, אנחנו רואים אותה בספר פוסים וכאלה. רואים את המדרגות האלה? כל מדרגה פה זה נקרא טרסה. רואים שתי מדרגות חקלאיות? כל מדרגה פה
זה נקרא טרסה. רואים שתי מעיון הנה? עכשיו אנחנו מדלגים, אני מדלג קצת על השביל. אנחנו נכנסים למערה. הנה. הנה אנחנו יוצאים למסע. אמנם לשבת בצל, לשתות מים, אנחנו חייבים לחייב. עברנו את את המערה, ועכשיו אנחנו חוזרים לרדת בטרסה. אנחנו משתדלים. הנה, הגענו למערה. יש שם זומבים, נזהר, אנחנו חייבים לברוח. לברוח למיינקראפט. היום אצלך ישראל, מיינקראפט. איפה? הנה השרוול. אנחנו עומדים לסיור. הסתלקנו ממערה, שם אנחנו מדרגים, אנחנו מדרגים קצת על השביעים. רואים תחתיו שאנחנו עומדים מדרגות, רואים את המדרגות האלה? כל מדרגה פה זה נקרא טרסה. אז מדרגה של אבנים, יש עוד עצים. הנה אנחנו מגיעים לביקורה. עכשיו אני אקפוץ, אני אקח אתכם ישר ישר למעיין. רוצים להגיע למעיין? מה קורה? דה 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 אל המעיין, בקדי בקדי קטן, אל המעיין, פשלום לום לום, אל המעיין, ניקטע, יופי, סן, אנחנו נשן כאן, באמצע המדבר. יתחיל להתקין כאן אוהל ומתחיל לישון. הולכים לישון באוהל. אנחנו הולכים לישון, ומחר יום האחרון במסע. אחרי שעתיים. Good morning Minecraft. אנחנו ביום האחרון שלנו במסע של המדבר Minecraft. אנחנו חוזרים הביתה. עכשיו אנחנו עושים סיור אחרון והולכים הביתה. היום אנחנו הולכים לבקר במערת אושוויץ. אנחנו עולים למערת אושוויץ. תהנו. אנחנו מטפסים על טרסה. קצת בעיכוב. הנה, הגענו למערת אושוויץ. הנה, רואים, הכל חשוך פה.
הנה, אנחנו בתוך תאורה, בתוך הנזים. נגענו למערה של אושוויץ, יש פה ארבע תחנות. של תחנת אושוויץ, ארבע. פה מטלים פנס. אנחנו יוצאים לסיור אחרון. סיימנו. אנחנו סיימנו את המסע. איזה יופי. הנה, ביקרנו במערת אושוויץ, ביקרנו ספר של מערת אושוויץ. ועכשיו אנחנו סיימנו את המסע של המייקראפט, עכשיו אנחנו בדרך הביתה. אנחנו בדרך הביתה. טוב יא מייקראפט, אני בעצם עכשיו נוסע למדבר, לתחנה. טוב יא מייקראפט, אני בעצם עכשיו נוסע למדבר, לעמק הקסום. מייקראפט, אני נוסע לתחנה. טוב מייקראפט, אני פשוט נוסע מהמדבר לתחנת עמק הקסום. ים. ים. אתה מכנה שנהגי מוניות, נהגי טקסי. טקסי שמה, או מייקראפט מביא לדי מייקראפט. השוחד. טוב יא מייקראפט. טוב יא מייקראפט. הגענו בהצלחה לתחנת רכבת עמק הקסום, ועכשיו אני נוסע לתחנה שלנו לאודו בלון. תן לי יד ועוד אחת, בוא נרקוד יהיה נחמד. اعطيني ايدك يلا نرقص وضحكي تعالى خاويرين تجيدوا خاويرين نحن اصدقاء قولوا اصدقاء نحن חברים שלי, עוד סרטון מסתיים, מקווה שנהנתם מאוד מאוד. אל תשכחו, תרשמו כמנויים, תפעילו את הפעמון ותרשמו לי בתגובות מה אהבתם במדבר, במסע. תרשמו כמנויים, תפעילו את הפעמון ותכתבו לי בתגובות. זאת אומרת, אני אעשה את זה כל הזמן. נפגש בפלוג הבא, יאללה ביי. I was that not goodbye. I was that not dumb. I never again, I never עברנו את כל שלושה ימים במסע. I never gonna video next. Goodbye! Today, we are continuing our journey on this weird but really cool hardcore world.